טוב, אנחנו רוצים בהתחלה לעבור על הפעם הקודמת, היה לפני חודשיים ויותר, אז אנחנו בעצם דיברנו על קצת, כתוב בירושלמי של עולם, יהיה בעל השמוע עומד לנגד עיניך. כשאדם לומד ספר, כשאדם לומד איזה דבר, צריך לדעת תמיד מי המחבר, באיזה תקופה הוא חי, מה פחות או יותר הרקע של הדברים, מתוך כך הוא יכול להבין את הדברים בצורה יותר מדויקת, בצורה יותר שלמה. ומה שאנחנו רק אמרנו על התקופות השונות בחיי הרמח"ל ועל הפולמוס ותחילת הדברים שהרמח"ל כתב דברים חיבורים בלשון הזוהר ואחר כך נאסר עליו לכתוב חיבורים בלשון הזוהר, כתב חיבורים לא בלשון הזוהר, אבל בעצם זה היו חיבורים של לבאר ולברר את ענייני הקבלה, כתבי הארי, רב חיים ויטל, ואחר כך גם זה נאסר עליו. ואחר כך הוא הגיע לאמסטרדם, ושם באמסטרדם הוא כתב שני חיבורים, שהם חיבורים שכבר לא היו בלשון הזוהר, לא היו במושגים של קבלה, והחיבורים האלו זה שני הספרים שהייתי אומר אולי שהם שווים לכל נפש, אבל יש מקום להעמיק בדברים ההם, שווים לכל נפש, כיוון שבאמת הם ספרים יסודיים שהם בונים לאדם, גם את צורת האמונה, מה שאדם צריך להאמין, וגם את צורת העבודה, דרך עבודת השם. ושני הספרים האלו זה דרך השם ודעת תבונות. כפי שאמרתי, הספרים האלו, הם נתפסו באמסטרדם. כלומר, שהרמח"ל כבר היה גיל 30 ולמעלה. ודרך השם, כפי שאנחנו נקרא את ההקדמה, כיוון שההקדמה באה ומגדירה את המטרה של החיבור, של החיבור הזה, וגם קצת רמז על מה החיבור הזה מיוסד. ההקדמה היא גם חשובה מאוד לדעת ולראות את, נקרא ככה, הקדמה דידקטית לחיבורי הרמח"ל, לחיבור הזה, וגם את הגישה הזאת של הרמח"ל, של הלימוד של הדברים, איך מביאים את הדברים, אז זה, אנחנו רואים את זה גם בחיבורים הנוספים של הרמח"ל, ואנחנו להשלמת ההקדמה של הרמח"ל, אם נספיק הערב, נראה גם מה שהוא כותב באגרות פתחי חוכמה ודעת, שבעצם זה משלים את ההקדמה של הרמח"ל לדרך השם. אז אולי נתחיל לקרוא את ההקדמה. עכשיו, רק אני רוצה עוד נקודה אחת להוסיף, ש... אין, לא היה את הכתב יד של הרמח"ל לדרך השם. יש את הדפוס ראשון שהודפס באמסטרדם, הספר הזה. אין את הכתב, כלומר, אין את הכתב יד המקורי, אין את הכתב יד המקורי של הרמח"ל. יש רק כתב יד אחד של הספר שהיה בספריית אמסטרדם, שממנו הספר נדפס לראשונה בשנת תרנ"ו. אבל הספר, הכתב היד זה עוד פעם לא כתב יד של הרמח"ל עצמו, וגם הספר הזה נתפס בהרבה טעויות, אבל על כל פנים יש גם כאן איזה דפוס של הודפס דרך השם על פי הכתב יד הראשון שממנו הודפס, לכן יש יותר, הייתי אומר, נוסחה מדוקדקת ומתוקנת, אבל עוד פעם, זה לא שהיה את הכתב יד של הרמח"ל עצמו, אבל כפי נראה, נקרא לזה ככה, טעויות והשינויים הם לא דברים מהותיים שמשנים את התוכן של, של הספר. אגב, יש פה הוצאה של פלדהיים. לפני השואה באירופה, כלומר בפולין, אז לפני 100 שנה, היה התעוררות באמת, נאמר כך, לא... לפני 100 שנה, בעצם היהדות עברה, נקרא לזה ככה, משבר גדול. עד לפני 300 שנה, אז כמובן כל היהודים היו שומרי תורה ומצוות. כן? ולפני 300 שנה בערך התחיל עניין של ההשכלה. וזה היה בעצם בעם ישראל ובכל העולם כולו תהליך שבאמת עד אותה תקופה כמעט כל העולם היה מאמין. אלא איזה דת, אבל אנשים היה להם אמונה שיש
בורא לעולם, יש אלוקים, יש שכר ועונש, יש השגחה לאדם, עוד פעם כל אחד לפי האמונה שלו. עד שבא תמיד היהודים הם הסור שבעיסה, מה שקורה בעולם, וגם בעניין הזה היהודים כמו שבקומוניזם, מראשי הקומוניזם זה ייסד את השיטה הקומוניסטית, לא טרוצקי, מי היה יהודי. אז גם כאן היה אחד משפינוזה, ששפינוזה בעצם היה פילוסוף, היה באמסטרדם, והוא בעצם היה לו שיטה, כלומר, מפילוסופה, בעצם הוא הגיע לכל מיני, שני דברים עיקריים, כלומר, אני לא יודע, יש פנתאיזם, אני לא מתמצא בזה עוקר, שהעולם והבורא זה בעצם דבר אחד, לא שיש איזה בורא מחוץ לעולם. ומלך כבר, כתבי הקודש, הוא גם ביטל את הקדושה של כתבי הקודש, שזה מקור אלוקי, כיוון שברגע הטבע עצמו זה האלוהים, ובכלל, טבע בגנטריה זה אלוהים. אז מלך כבר, לכן גם הכנסייה רדפה אותו. כלומר, בעצם זה לא רק מבחינת היהדות הוא היה כופר, אלא גם הכנסייה היא רדפה אחריו. אבל כל פנים, הרעיונות של כל הרעיונות האלו חלחלו, ונצר תהליך עולמי, עוד שקשור לעוד כמה תהליכים, שלאט לאט בני אדם הפסיקו להיות דתיים, מה שאנחנו קוראים. כשאדם דתי, אז הכוונה היא, דבר ראשון, הוא יודע שהוא מחויב, משועבד, לאיזה דבר שהוא מחוץ למסגרת, מחוץ למערכת של החיים הטבעיים. הוא גם יודע שיש איזה דין וחשבון שהוא צריך לתת. ברגע שהדבר הזה הולך ומתערר, אז בעצם כל צורת האנושות השתנתה. וגם ביהדות ידוע שבשנתיים, 250-300 שנה, היה תהליך של עזיבת הדת, ואחר כך היה רפורמים ונאולוגים בגרמניה ונאולוגים ומשכילים ברוסיה, וככה לאט לאט, חלק גדול מהאנשים שהיו יהודים עזבו את שמירת הדת. הרבה פעמים אנחנו יש לנו הרגש, אנחנו חיים באיזה מחשבה, תודה, כאילו שלפני השואה, כל היהודים בחוץ לארץ היו שומרי תורה ומצוות, היו גם חילוניים. אבל מי שיודע את המציאות שהייתה, בעצם רוב הציבור היו חילוניים. וגם בליטה, בפולין, ממש עזבו את הדת, ויש גם מבחינה מספרית וגם קוראים את הזיכרונות של אנשים שהיו באותה תקופה, הם מתארים, בליטה, בקושי היה, ברוב העיירות, כולם עזבו לאט לאט את הדת, ותמיד היה מספר מאוד מועט של כאלו שהם עוד המשיכו בבריסק, בבריסק, שהיה שם הבריסק רוב. רוב הציבור היה שם בעצם חילוני. זה לא, היה קהילה של שומרת של חרדים, אבל הם היו בעצם, בדרך כלל, הרבה פעמים הם היו המיעוט. ואז גם התעורר עניין הזה שקמו דוב ביגון, יוסף ביגון, ועוד שהם הרגישו שצריכים לחזק את הנוער על ידי שאנחנו מביאים לו יסודות האמונה, שהם בעצם יכולים לתת לאדם את המבט על האמונה, שזה נותן לו את הכוח ואת היכולת להתמודד עם כל הרוחות ש הסתובבו באותה תקופה. ואז באמת היה רבי יוסף ביגון, שהוא בעצם ילקוט ידיעות האמת. כלומר, הוא לקח מהרמח"ל את דרך השם, ועוד קטעים ממקומות אחרים, ובעצם הוא פרסם את זה, יוציא את זה בשני כרכים קטנים, אני עוד הכרתי את הכרכים האלו, ובין היתר לקח את דרך השם, ונתן להם כותרות משנה, מה שבפלגי, ויש פה כותרות משנה בצד, זה בעצם היה מעשה ידיו של אותו יהודי, הרב ביגון, והוא בשואה, הוא עלה השמיימה בין אלו שהלכו בשואה, וזה באמת עשה הרבה מאוד, הייתי אומר, חיזק את התודעה אצל הצעירים, כדי שבאמת הם יישארו חלקים באמונה שלהם. לכתבי הרמח"ל, כמה, נקרא לזה ככה, עדנה
באיזה תקופה, כמה על זה, בתקופה, עדנה בין היתר. טוב, מסילת ישרים, ידוע, זה היה הספר שהתפרסם מיד אחרי שהרמח"ל כתב את מסילת ישרים, ואיך אומרים שהספר הזה הגיע לגר"א, לבש בגדי חג, הוא אמר, את פרק לא זוכר, אין שם מילה מיותרת, וממש הוא התפעל מאוד מהספר הזה של מסילת ישרים. אבל שאר כתבי הרמח"ל, הם היו, עד שאותו יהודי, הרב ביגון, הוציא את אותם ילקוט ידיעות אמת, אז היה לא כל כך נפוץ, וגם הדפוסים היו מאוד גרועים, מאוד לא מושכים את העין, כפי שאנחנו מכירים את כל, היום אנחנו רגילים בדפוסים ככה טובים. הרב קווגר, שהוא ביקש מהבנים שלו, כלומר, שהם הוציאו את השאלות ותשובות, אז הוא אמר שיוציאו את זה בדפוס נאה, בנייר יפה, כלומר, הוא הקפיד גם על הצורה שהדפוס הספר יוצא. זה כליבן ואו, בעצם זה, אנחנו אומרים ספר תורה, סופר, לבלר, הכל. הדפוסים שהיו, שאני למדתי, רמב"ן וכו' וחידושי הרשב"א, הכל היה, אפשר לראות את הדברים, את איך שזה לא, היה קשה גם לקרוא את זה. הרב דסלר, הוא בעצם, הייתי אומר, הכניס לפוניביץ' בזמנו, שהייתה ישיבה ממש מאוד קטנה ומצומצמת, אבל הוא היה אישיות מיוחדת במינה, כבר, כפי שאני לא יודע אם אתם יודעים ודאי, הוא היה אדם ששילב את תנועת המוסר במיטבה ואת החסידות. איך הדבר הזה יכול להיות? הוא בעצמו היה נין ונכד לרב ישראל סלנטר. והוא היה גיסו של, נדמה לי, גיסו של רב חיים אויזר. הוא, אבא שלו היה תלמיד מהתלמידים החשובים, אולי החשוב, של הסבא מיקלם. והוא התחתן עם הנכדה של הסבא מיקלם. אז כלומר, מה פירוש? תנועת המוסר במיטב עבור, ועצמו למד בקלם 15 שנה. מישהו יודע מה זה היה בעצם בית המדרש של קלם. אבל התגלגל אחר כך לגרמניה וללונדון, והוא היה באנגליה שנים, הרבה הוא התגלגל כדי לעזור, טוב, לא לספר את הסיפור, איך הוא התגלגל לשם, וכל פנים, שם פתאום הוא התגלה, נגיד ככה, נגלה לפניו היכרות עם החסידות, עם תורת החסידות, ואז הוא בלה את כל היסודות, היה לו ספרים הרבה מאוד של כל ספרי החסידות, ואחר כך, כשהוא הגיע לפוניביץ', כלומר, בעצם הוא עשה שילוב, אני לא אגיד את המילה שילוב, בתוך השיחות שלו, אז באמת יש שם יסודות, והיסודות הם בנויים על שני היסודות האלו של המוסר והחסידות. לכן יש גם, המכתב מאליהו בעצם זה שיחות שהוא מסר בפוניביץ', הוא לא כתב, היה גם קצת, נגיד, טיוטות של השיחות שהוא עומד לתת. אבל שני תלמידים, הם הוציאו את השיחות האלו, ובשיחות האלו, אז הם באמת יהיו בעצם כמו, הייתי אומר, בסיס, נקרא לזה ככה, למחשבת היהדות של הרבה צעירים וצעירות. אז יש שם גם, הוא מביא שם גם מרב צודק, מעוד כמה, לפעמים אפילו הוא מציין אותם בשמם. יש לרב דסלר היה בן ובת. והבת, אחרי המלחמה, למצוא עוד איזה אחד בן תורה, זה היה מאוד לא פשוט. כל הפתים, היא התחתנה עם יהודי תלמיד חוכם גדול מאוד, אבל היה חסיד. חסיד, ממש חסיד גמור, אבל תלמיד חוכם גדול. ורבי יהושע גלצהיילר, זה השם שלו. גל צהילה. מה זה גל צהילה? גל זה כסף? צהילה מה זה? סופר כסף? אני לא יודע. גל צהילה, יש ממנו ספר קודשי יהושע על קודשים, חמישה כרכים. ושם בחלק החמישי יש חצי מהכרך, זה בעצם, הוא מספר היסטוריה של ה... אז שם הוא כותב שם, הוא כותב הרבה דברים על הרב דסלר. ויש שם גם ידיעות מאוד חשובות. אבל בין היתר הוא כותב שהרב דסלר היה לו ספרייה של מאות ספרי חסידות,
וכשהוא התחתן, אז הוא נתן לו במתנה את כל הספרייה הזאת. ממש ספרייה עם מאות ספרי חסידות, שם אני גם יודע על הזיקה הגדולה של רב דסלר לחסידות. עכשיו, לרב דסלר ממנו יש כמה תלמידים שהם בעצם, הייתי אומר, פתחו את עולם המחשבה לפני, כלומר, בתוך עולם התורה. אתם היום, נגיד ככה, בסופו של דבר, אתם יודעים, יהודים, למדו תורה, בליטה, בישיבות, אז לומדים תורה. מה זה תורה? מה שעושים בישיבות. שבא רב סול סלנטר, שקמה תנועת המוסר, ואמרו, צריכים להכניס נוסף לתורה, ללמוד, להקדיש זמן, ללמוד מוסר, ודאי אתם יודעים, היה מחלוקת גדולה, האם אפשר להכניס לתנועת המוסר. ופשוט היו כאלו מתנגדים בגדולי הרבנים, תלמידי חמים, היה פשוט, כלומר היה פולמוס, כמו, לא בדיוק, כמו תחילת החסידות, אבל פולמוס מאוד חריף על העניין הזה של תנועת המוסר. ואז המשכילים הוסיפו שם על המדורה, בכל העיתונות, ממש עשו שם מזה, יש רב דוב כץ, הוא כתב ספר על תנועת המוסר, ששם בעצם הוא מתאר על, הוא מדבר על האישים של תנועת המוסר, וגם מציג את הגישה המוסרית שלהם. הוא בעצמו, רב דוב כץ, היה תלמיד של הסבא מסלבודקה, לכן הוא גם ערך את הכתבים של הסבא מסלבודקה ביחד עם רמי חודש. כל פנים, גם אבא שלו היה מתנועת המוסר, כלומר הוא בעצמו היה איש מתנועת מאה, איש מוסר. ויש לו כרך חמישי או שישי, שזה כמעט לא מפורסם, שהוא כותב על כל הפולמוס סביב תנועת המוסר, על כל מה שה... כל הדברים שהיו. אבל בליטה, כלומר בישיבות הליטאיות, אז בכלל לא התעסקו אלא בגמרא. לאט לאט נכנסה תנועת המוסר, כלומר שלומדים גם מוסר. אתם לא יודעים בישיבות תל, ממש, פשוט היה שם לפעמים מרד של הבחורים נגד אלו שרוצים להכניס את המוסר. והדברים הגיעו לדברים מאוד, מאוד חמורים, נקרא לזה ככה. אבל כל פנים, הרב דסלר, הוא שהכניס, נגיד מה שקוראים לזה, את המחשבה לעולם התורה. מהם התלמידים החשובים שלו? אז אחד התלמידים החשובים שלו זה רב חיים פרידלנדר. שרב חיים פרידלנדר הוא בעצם העדיר את כתבי הרמח"ל והוציא אותם בצורה מסודרת ומתוקנת עם הערות, והשקיע בזה עשרות שנים מחייו לסדר את, וזה הספרים הירוקים של שערי רמח"ל וכלך פתחי חוכמה ודעת תבונות, זה הספרים היסודיים שהוא באמת עמל עליהם, גם על פי כתבי יד, וגם פשוט הוא למד אותם, והוא סידר אותם בצורה שפשוט זה תענוג ללמוד את הספרים האלה. עוד תלמיד חשוב שלו, מי זה? זה משה שפירא. אז גם שמשה שפירא, הוא למד ממנו לא הרבה, אבל הוא כותב משה שפירא, שהוא פתח לו פתחו של מחץ, ואחר כך פיתח, כלומר יש מכתב אחד, או יש מקום אחד שמשה שפירא, הוא כותב שהוא לא כתב כמעט כלום, בעצם רוב תורתו של משה שפירא זה דברים שבעל פה. אבל מתוך הסכמה או מתוך מכתב שכותב למישהו, שרבותיו, הכוונה לרב דסלר, הוא פתח לו איזה פתח, שבעצם זה היה שורש לכל הבניין הגדול של רמוש שפירא עשה. כלומר, בלמחות, נקרא לזה, לא רוצה להגיד את המילה מהפכה, רב חיים פרידלנדר אחד, רמוש שפירא מאידך, בעצם הם הכניסו, גרמו לכך שבאמת היום בעולם הישיבות, אז הרבה גם מתעסקים בביסוס של יסודות האמונה, אבל לא בצורה רק הכללית, אלא באמת יותר להבין בצורה יותר מסודרת ומדויקת, וגם מבחינת, נקרא לזה ככה, החוויה הנפשית, ומה פירוש החוויה הנפשית, אלא כשאדם מבין את הדבר, אז פשוט הדברים האלו יכולים לרומם אותו. עכשיו, תשאלו אותי, צריך את זה, לא צריך את זה, אני לא נכנס לזה, אני רק אומר רק דבר אחד, כמו שרב חיים פרידלנדר כותב
בכמה בהקדמות שלו. לכאורה, חוכמת האמת זה הדבר שהוא באמת היה רק ועצנו עם חוכמה. לא התעסקו בזה בכלל. נכון, כתוב בשנת 600 לחיי נוח, אז נבקעו מעיינות תאום, וכתוב בזהר שבשנת 600 שנה לאלף, כלומר, אחרי 600 שנה לאלף השישי, פתחו מעיינות חוכמה, ובאמת, אז פחות או יותר, מה זה? זה תפרש. תפרש זה בערך, בדי תקופה, תמיד עוד פעם שומרים, אז זה לא צריך להיות בדיוק השנה, יכול להיות קצת לפני כן, קצת אחרי כן, אבל הרמח"ל, החסידות, הגר"א, הם היו בערך באותה תקופה. ומאז באמת גם ענייני חוכמת האמת התחילו להיות יותר ויותר לצאת מהתחום של ארבע אמות של אותם היחידים ועת צנועים חוכמה, באיזה אופן, באיזה צורה, בצורה שבאמת נתנו גם משמעויות לדברים. אז ממילא הדבר הזה גרם שבסופו של דבר אחר כך התעסקו גם נקרא לזה ככה בכתבי הארי עצמו. כיוון שברגע שאתה נותן גם את המשמעות ואתה כותב את היסודות שעולים מתוך חוכמת האמת, אז באופן טבעי גם אחר כך ניגשים למקור עצמו לכתבי רב חיים ויטל, לכתבי הארי, וזה בעצם גם גרם לכך שבאמת היום הדברים יותר ידועים, יותר מפורסמים, והרבה אנשים באמת מתעסקים בצורה זו או אחרת. אז כבר עכשיו, אז כותב רב חיים פרינדר, דיינו, כיוון, נגיד ככה, מצד אחד זה כתוב שזה הכנה למה? לעתיד לבוא, ומלא ארץ השם דעת, מלא ארץ דעת השם כמים לים מכסים. כלומר שבאמת הכל יהיה, אז זה מצד אחד הקדמה לאותה תקופה. המצד שני זה גם נובע מירידת הדורות. דיינו, שבדורות הקודמים, אז לא היו צריכים את זה. כלומר, האמונה הייתה כל כך חיה וכל כך מציאותית אצל האדם, שזה כבר העמיד אותו על היסודות של הקשר שלו לבורא, איך להסתכל על העולם, הביטחון בקדוש ברוך הוא, וכל אותם דברים שנצריכים לאמונה של האדם. ודווקא בגלל שיש ירידת הדורות, והנה החושך יחסי הארץ, וכיוון שיש כל מיני מחשבות ודעות פילוסופיות, אז אדם צריך שיהיה לו את הכלים להתמודד עם זה, אז צריכים לבנות יותר, כלומר, בחושך כבר מישהו אמר, נאמרו, לא נלחמים עם החושך במקלות. כלומר, רק להגיד זה לא בסדר, וזה כפיר, ואם אתה לא בונה דבר חיובי, אז אתה קשה מאוד רק להגיד שזה כפיר, וזה כפיר, וזה לא בסדר. הרבה פעמים הם מעלים כל מיני איזה שאלות, או ככל שאדם, הבסיס המחשבתי, האמוני, הרוחני שלו, יותר בנוי, יותר מבוסס, יש לו יותר בניין, אז ברור הדבר שהוא יכול לעמוד יותר בפני כל מיני רוחות, טועות ומטעות. ולכן ברור שדווקא עם ירידה של האמונה החושית, נקרא לזה ככה, ויש איזה כל מיני סיבות למה האמונה החושית היא באמת ירדה, אז יש חשיבות באמת יותר גדולה שאדם באמת בונה בעצמו גם את היסודות, ואז באמת הוא חי בעולם אחר. כלומר, כל צורת העולם מקבלת איזה משמעות. כל צורת החיים מקבלת משמעות, לא רק בשעה שהוא יושב ומתעסק, בשעה שהוא יודע, אני מקיים מצווה, בסדר. אבל איך באמת ההתייחסות לעולם החול? איך ההתייחסות לעבודה? איך ההתייחסות, כלומר, שיש לאדם את הציור האמיתי, אז בעצם הוא יכול להיות בבחינת בכל דרכי חדהו. כלומר, זה לא משנה באיזה מקום, באיזה מצב הוא נמצא, הוא יכול עדיין להיות בבחינה כזאת בכל דרכי חדהו, והוא ישר חותך. זהו, זה בעצם, אני אומר, לכן יש חשיבות גדולה באמת לעיסוק גם, נקרא לזה, בחלקים האלו. אז בואו נתחיל לקרוא את ההקדמה. אולי, בואו נאמר ככה, רמח"ל מאוד מצטיין בסידור של דברים. כלומר, למטרו של דבר, החוכמה היא מפורד, היא מאוד פרטים, פרטים, פרטים מאוד גדולים. ואדם יודע המון פרטים, אבל כשהוא לא רואה ולא יודע את המבנה של הדברים,
אז הדבר הזה יודע עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט. אפילו נגיד שהוא יזכור את כל הפרטים, אבל באמת זה דבר שמייגע, כלומר, כל הדבר הזה. גם יתרה מזאת, זה לא רק שהדבר מייגע, אלא גם להבין את הדבר בצורה המדויקת, זה רק כשאתה רואה איך אותו פרט הוא חלק מתמונה כללית. כשאתה רואה את התמונה הכללית, ואתה רואה את הפרט, איך הוא נמצא בתוך המערכת הכללית, אז גם הפרט מקבל את המשמעות היותר מדויקת. וגם, כמובן, כשאתה יודע את התמונה הכללית, אחר כך יותר קל לך לזכור את הכל. כיוון שברגע שאתה, כל פרט הוא חלק ממבנה כללי, הדבר גם מקל על הזיכרון. ואז, כמובן, הדברים האלו, אפשר להגדיר את זה אולי בנקודה נוספת, את הפרטים, אתה כולל אותם בכללים. כשאתה עושה, יש לך הרבה פרטים, ואתה אומר את הכלל שעולה, אז בעצם הכלל הוא השורש של כל הדברים. אז יש לך גם מבנה, וגם אחר כך אתה יכול יותר לזכור את הדברים, כשאתה יודע את הכללים. ולכן, אצל הרמח"ל, ניתן דוגמה, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לו הראשון, אולי הראשון שעשה סדר בכל התורה, מי זה היה? הרמב״ם, לכאורה, לא? הרמב״ם בזה שהוא כתב, לכן כולם יצאו בהתפעלות מהרמב״ם. ממשה עד משה, לא קם כמשה. כלומר, בעצם אולי הראשון זה היה רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, שהוא הלך וסידר את כל השמועות של התורה שבעל פה, שהיו במסורת, וסידר את זה לסדרים, למשניות, לפרקים. זה בעצם היה בעצם סידור של כל הפרטים לפי נושאים. אבל אחרי רבי יהודה הנשיא, השני מי שעשה את זה, בעצם זה הרמב״ם, שלקח את כל התורה שבעל פה וסידר אותה בי"ד חלקים של היד החזקה, שבעצם, אז, והרמב״ם בעצמו, נקרא לזה ככה, לא יודע אם כל זה יתפעל, הרמב״ם בעצמו כותב שהעבודה שלו באחד האגרות שהוא כותב, אני לא זוכר מחכמי לוני, כלומר, שבפרק אחד לפעמים זה מאיזה, לא זוכר, מעשרות מקומות שהוא בנוי הפרק הזה, כיוון שהוא הקיף את הבבלי ואת הירושלמי ואת התוספתא, והוא סר את זה, ותראו איזה, נדמה לי שהמורים ברוכים לקח לו לכתוב 10 שנים. כלומר, דבר ראשון, לעשות את החלוקה בכלל, את החלוקה ל-14 ספרים. וכל ספר, איזה נושאים יש בו. ואחר כך את הפרקים, ואחר כך, מי שקורא את הרמב״ם, הוא ממש הוא מתפעל מהסדר של ה... הוא באמת כותב את זה בצורה של כללים, יסודות, ואחר כך הדברים הולכים ומתפרטים. זה בעצם מה שהרמח"ל רוצה להגיד פה בהקדמה. ונקרא אולי עכשיו את הדברים. אומר הרמח"ל, יתרון, ידיעת הדברים על מתכונת חלקיהם, כפי מחלקותם וסדרי יחסיהם. כלומר, מתכונת חלקיהם, מתכונת הלבנים, כלומר, הפרטים, כפי מחלקותם, כלומר, בעצם הפרטים האלו בעצם הם גם מסודרים, יש פרטים ששייכים לחלק אחד, פרטים כפי החלוקה שלהם, וסדרי יחסיהם, כלומר, ההתייחסות של אחד לשני, מה השורש, מה הענף, מה נובע מהדבר השני, מידיעתם שלא בהבחנה, כלומר, אתה יודע המון המון פרטים, אבל אין לך הגדרה מה העיקר, מה התפל, איך אחד מתייחס לשני, אז יתרון ידיעת הדברים על מתכונת חלקיהם כפי מחלקותם, אז אומר פה 3 דברים, מתכונת חלקיהם כפי מחלקותם וסדרי יחסיהם, זה יתרון, כלומר, זה שאני מעמיד את זה ביחס לידיעה שלא בהבחנה, כיתרון ראיית הגן המעודר בערוגותיו, ומיופה במסילותיו ובשורות מטאו, מראיית חורש הקנים והיער הצומח ברבוב. כלומר, פה בינתיים מדבר הרמח"ל דבר מעניין, הוא בכלל עוד לא נכנס על התועלת הדידקטית, התועלת הלימודית. פה הוא מתייבר בינתיים רק על, הייתי אומר, ההנאה האסתטית הלימודית. כלומר, לימוד שאדם נהנה ממנו, או לימוד שאדם בעצם יגיע עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, כמו שאדם, נגיד, לומד פרטים במשנה ברורה,
לומד רק את המשנה הברורה, בלי לדעת איך זה מתייחס, המון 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 פרטים, עוד פרט ועוד פרט, ואם הוא לא מבין את השורש ואת היסוד של הדברים, בסדר, הוא למד הרבה פרטים. אבל באמת, הלימוד הזה הוא לימוד מייגע, לכן אנשים באמת לא נמשכים אחרי הדבר הזה. כי אמנם, ציור חלקים רבים, אשר לא נודע כשרם ומדרגתם האמיתית בבניין הכל המורכב מהם, אצל השכל המשתוקק לדעת, אינו אלא מסע כבד בלא חמדה, שיגע בו ויעמול ונלאה ועייף ונחת. כי הנה, כל אחד מהם שיגיע ציורו אצלו, לא יניח מהעיר בו התשוקה לבוא את תכליתו. כלומר, אדם שהוא בעצם, כלומר, באדם הלומד, באדם המעיין, אז צריך לדעת, יש אנשים שבעצם הם לא לומדים, כלומר, הם כן לומדים, אבל מה, בעצם הם מצלמים את הדברים, הם בגדר חמור נושא ספרים. הוא רואה, כתוב משהו, מכניס את זה לראש, נושא, הוא יודע, כתוב כאן כזה דבר. יש אנשים שהם לומדים כל דבר, אז כתוב ככה, אז מה המשמעות של הדבר, מה ההבנה, ממה זה נובע, הוא לא מסתפק, זה בעצם הייתי אומר חוכמה ובינה, כלומר, מבין דבר מתוך דבר, כלומר, הוא רוצה לעבוד על המשמעות של הדברים, לא לקבל את הידיעה כמו שהיא. אדם שרואה ידיעה והוא רוצה לעמוד על המשמעות, אז הרבה פעמים מעניין אותו ממה זה נובע ומה ההשלכות ומה, אז מה הוא אומר? ציור חלקים רבים, אשר לא נודע כשרם ומדרגתם, אצל השכל המשתוקק לדעת, השכל שהוא משתוקק באמת לידיעה של הדבר, לא רק לצלם את הדבר, לדעת, אמרו לך ככה, אתה חוזר, בסך הכל אתה משנן, אתה בסך הכל טוקי, אתה יודע לחזור על הדברים, אתה גם מבין את מה שאמרו לך, אבל עד כאן ולא יותר. מדברים, אדם שבאמת לומד, רוצה לדעת, רוצה להבין, כן? תמיד, כשאתה אומר ידיעה, אתה בעצם מצייר את הציור החיצוני של הדברים. ובעצם אתה נותן את הצורה של הדבר. אבל התוכן הפנימי, זה כבר אדם צריך לנסות להבין מה המשמעות ומה התוכן הפנימי. עכשיו, השכל המשתוקק לדעת, אז אתה אומר לו רק את הידיעה, ולא יותר מזה, אינו אלא כמסע כבד בלא חמדה, שיגע ויעמול ונילא למה אין נחת? כי הנה כל אחד מהם שיגיע ציורו אצלו, שאומרים לך זה ידיעה, אז זה ציור של הדבר, לא יניח מהעיר בו התשוקה לבוא התכליתו. כלומר, באופן טבעי, הוא רוצה להבין מה זה תכלית הידיעה. כלומר, כל מה שאדם יכול להוציא מהדבר הזה, להגיע להבנה האמיתית, השלמה, אז זה דורש מהאדם, זה לא היה בידו. למה הוא לא יכול להגיע למשמעות האמיתית של הדבר, כיוון שנעדר ממנו תשלום עניינו. כלומר, אתה רואה את הידיעה בלי לראות למה זה מתייחס, מה זה נובע. שהרי חלק גדול מהדבר הוא יחסיו עם המתייחסים לו ומדרגתו, איך כתוב אצלכם? במציאות. במציאות. במה? במלאות. נכון. בדפוסים זה היה במלאות, ובכתב יד הראשון שמנו התפיסו, זה כתוב במציאות. אז זה צריך להיות במציאות ולא במילאות. להבין דבר שאתה מנתק אותו מההקשר הכללי, אז אתה לא יכול לדעת אותו בצורה השלמה. רק כשאתה יודע אותו בתוך המערכת הכללית, אז אתה יכול להבין את המשמעות המדויקת. אז אם הדברים לא מסודרים, יש לך ידיעות, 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 אתה יודע, ברור הדבר, שזה חלק מתמונה יותר שלמה, ואין לך יכולת לדעת את התמונה השלמה. כיוון שכל הפרטים נמצאים לא בצורה מעורבבת, לא נמצאים בצורה מסודרת. וזה נעלם ממנו. ונמצאת תשוקתו תורדתו מבלי סבתה. כלומר, אדם שהוא חכם, הוא לא יכול להסתפק בידיעה, הוא מרגיש שיש כאן הרבה יותר מזה. אבל אין לו את היכולת ואת הכלים להגיע למשמעות השלמה והדבר. אז נמצא שהתשוקה הזאת, הצמאון הזה, תורד אותו, ואין מה שיכול להסביע אותו, שיוכל באמת למלא את צמאונו. וחמדתו מחייבתו, מה חמדתו? לדעת את הדבר בשלמות, ואין מנוחה. לא כן, היודע דבר על אופניו, שביות נושאו מתגלה לעיניו בעליל, כמות שהוא, בעליל הכוונה, בגלול, כמות שהוא, הלוך ילך השכל, אל אשר יפנה שם,
הוא ביופי מלאכותיו, יתענג וישתעשע. אז יש פה דבר מאוד מעניין. אני הייתי מדגיש יותר שבאמת הוא לא יכול לדעת את הידיעה, כלומר, את התועלת הלימודית מהדבר. הוא פה מדגיש, אפילו הוא לא נכנס לדבר הזה, אני לא יודע למה. פה הוא יכול להיות שיגיד את זה בהמשך. פה יותר מסתכל על האדם הלומד. שאם הוא לומד דבר בצורה מעובבת, אז התשוקה שלו לדעת את הדבר בשלימות, היא גורמת לו אי נחת. הוא מרגיש כל הזמן צמאון. כל הזמן הוא מרגיש שבעצם הוא לא מגיע לתכלית הדבר. וזה גורם לו לאי נחת, איך הוא אומר, שיעמול ולנאה ועייף בלי נחת, אז תשוקתו תורדתו וחמדתו. ואם הוא יודע את הדברים בצורה, שרואה את התמונה בצורה השלמה, ואז הוא יכול להגיע לתכלית הידיעה, אז הוא רואה נחת, ואז הוא רואה נהנה, ואז הוא אומר, יתענג וישתעשע. מעניין, לכאורה היה יכול גם להדגיש את הנקודה, אלא בסך הכל, זה גם נכון מה שהוא אומר. כיוון שבאמת, הלימוד, הוא צריך להיות במצב כזה, כלומר, מי שלומד, נקרא לזה בצורה השלמה, נקרא לזה ככה, מי שלומד בצורה השלמה, אז למיתו של דבר, הוא נמצא בצורה, כל הזמן באיזה חוויה לא נגמרת. הוא נמצא במצב שכל הזמן, במצב של התחדשות. כל הזמן הוא נמצא במצב, מדוע? כיוון ש... אני אומר מילה ש... לא מדויקת. זה כמו שהוא חז בחידה, וכשהוא מצליח לפענח את החידה, אז יש לו איזה פתאום, איזה הערה, ואז זה נותן לו איזה שמחה מאוד גדולה. זה כמו שהדברים הולכים ומתחדשים. אז אותו דבר שהוא ניגש לאיזה נושא, מתחיל ללמוד את הסוגיה, בהתחלה הכל זה מעורבב, הכל הוא... עד שהוא לאט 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 הוא מצליח לפענח, ופתאום הוא רואה ומבין את הכל, הדבר הזה זה כמו גילוי, כמו הערה, כמו התחדשות שאת נותן לאדם שמחה גדולה עד מאוד. לכן באמת, מי שלומד בצורה השלמה, בצורה נקרא לזה אמיתית, או כפה שהרמח"ל פה בינתיים ככה מציג לנו, הוא נמצא כל הזמן במצב של שמחה גדולה. פיקודי השם ישרים משמחי לב. באמת, הם משמחי לב בזמן שהם ישרים. ישרים רק כשאתה רואה את כל הדברים בצורה השלמה, אז אתה מבין ורואה את הישרות שלהם, ואז באמת, פקודה שהם ישרים, הם משמחי לב, באמת, הוא נמצא באמת במצב של שמחה מתמדת, וזה באמת, מי שמכיר, הכיר את אלו שהם תלמידי חמים השלמים, אז הוא רואה באמת, הם נמצאים כל הזמן במצב של התחדשות, במצב של שמחה. עכשיו, פה הוא מתחיל ואומר מה זה נקרא ידיעה שלמה של הפרט מתוך השלמות של הדבר. אז נקרא את זה קצת מהר, כיוון שנגיד ככה, מה שהיה חשוב לנו בעצם זה העיקרון. כן, עכשיו, אולי הייתי מוסיף ואומר עוד דבר, יש לרמח"ל עוד ספר, נאמר ככה, אנחנו לא כל כך רגילים בלוגיקה, כן? לא, אנחנו לא רגילים בחשיבה לוגית, כן? אבל צריך לדעת שהיה פעם הפילוסופיה הייתה מיוסדת על לוגיקה. הפילוסופיה היוונית, כלומר, הפילוסופיה של אריסטו וכל אלו שהרמב״ם אלו שבאו בעקבותיו, זה באמת היה מבוסס, זה מיוסד על לוגיקה. לוגיקה זה תורת ההיגיון. כלומר, יש נגיד, כמו שאתה אומר, שהשלם יותר גדול מהחלק. כן? זה דבר לוגי. כן? אז יש כל מיני הקשים לוגיים. כן? אנחנו היום לא בנויים ולא בנויים, לא עובדים כל כך. היום הפילוסופיה היא כבר, הפילוסופיה המודרנית היא בכלל לא מיוסדת על לוגיקה. היא יותר כל מיני רעיונות של בני אדם, של הוגי דעות. כלומר, זה... הרמח"ל, יש לו גם ספר שבעצם זה לוגיקה של חשיבה.
יש לו אחד מהספרים, מהחיבורים הקטנים שלו, זה תורת ההיגיון, איך באמת אתה חושב, איך אתה מנתח דברים, והוא נותן לנו את ה... ולכן גם הספרים של הרמח"ל מיוסדים פחות או יותר על האופן והצורה הזו. אז הקטעים הבאים זה חלק מהצורה של תפיסה לוגית של נושא. והנה כלל מה שיצטרך האדם שיבחין בנושאו. הוא במדרגתו האמית שזכרנו. עכשיו, כדי לדעת את הבחינה האמיתית של דבר, כי כשנבחין כלל הנמצאות המוחשים והמושכלים, כלומר, מתייחסים למה? לכלל הנמצאים, אז יש דברים שהם מוחשיים, מה זה מוחשיים? דבר של חומר, שיכול לחוש, למשש אותו, והמושכלים, מושכלים זה דבר שאתה תופס את זה בשכל, זה רק דברי חוכמה, שהם לא דברים חומריים שאתה יכול לחוש בהם. כשנבחין כלל הנמצאות המוחשיים והמושכלים, שהם כלל כל מה שמצטייר צירו בשכלנו. כלומר, אדם שיצום עיניים, והוא עכשיו יחשוב על מה, אז הוא חושב על החפצים החומריים, ויכול לחשוב גם על ענייני החוכמה. זה עניינים, כלומר, זה הממצאים המוחשיים והמושכלים, זה כלל מה שמצטייר ציורו בשכלנו. נמצא שאין כולם מין אחד ומדרגה אחת, אלא מינים שונים ומדרגות מתחלפות, וכפי יתחלף מינם, כן יתחלפו משפטיהם וחוקיהם. וזה ממה שיחרחנו להבחין ביניהם בהשכלתנו, למען נשיג אותם, להמיתם, כל אחד כפי חוקו. כלומר, ניתן אולי דוגמה. כל המוחשיים, אתה יכול לחלק אותם בצורה הגסה ביותר, דומם, צומח, חי, מדבר. אז כלומר, דבר ראשון, אתה צריך לדעת, אתה חושב על דבר מוחשי, למה הוא שייך? לדומם, לצומח, חי, הוא מדבר. כיוון ש... כל דבר הוא... אתה... יש לו כללים אחרים, יש לו מציאות אחרת. אז כשאתה עכשיו חושב על דבר, לפני כן אתה צריך בטח לאן אתה מייחס אותו, לאן הוא שייך. ואומנם ראשי המדרגות והמינים אחד, ומה שראוי שיבחן בנושא להכיר באיזה מהם הוא, והם, הכל והחלק, הכלל והפרט, הסיבה והמסובב, הנושא והמתחבר. וזה מה שנדרוש ראשונה בנושא לדעת אם הוא כל ואם הוא חלק, אם הוא כלל, אם הוא פרט, אם הוא סיבה או מסובב, אם הוא נושא או מחובר. והנה, כפי מדרגתו, כן יבחן בהבחנות, אשר כפי טבעו מצטרכות להשלמתו, להשלמת השכלתו וציור עניינו. כלומר, כשאתה מגדיר אם הדבר הזה זה דבר שלם או שזה דבר מסובב, אז כשאתה רוצה אחר כך לדעת את הדבר בשלמות, אתה יודע מה חסר לך כדי לדעת את הדבר בשלמות. כלומר, אם אתה יודע שהדבר הזה הוא חלק מדבר שלם, אז אתה תרצה לדעת מהו הדבר השלם. אבל בתחילה אתה צריך לדעת שזה חלק. אם אתה לא יודע שהוא חלק, אתה חושב שנו, זה כבר דבר עובד בפני עצמו. אחרי שאתה יודע שזה רק חלק, אז אתה יודע שאתה צריך להשלים את הדבר, כדי שתדע את הדבר השלם שהוא חלק ממנו. או אם הוא פרט, יחקור על כללו. אם הוא סיבה, יחזור על מסובבו. אם הוא מסובב, יחקור מהו סיבתו. אם מתחבר, יבקש על נושאו. ויחקור כמו כן, לדעת איזה מין ממיני המתחברים הוא, אם הוא קודם, אם נמשך ואם מתלווה, אם עצמי ואם יקרה, אם בכוח ואם בפועל, כולם הבחנות לא ישלם ציור עניין זולתם. ועל הכל יתבונן על טבע העניין, לדעת אם הוא מוחלט או מוגבל, כלומר אם זה כלל מוחלט או זה כלל, מה זה מוגבל? יש לו גבול, הוא לא כלל ששייך לכל המקרים. על מקרים מסוימים הכלל הזה פועל, הוא שייך, מקרים אחרים הכלל הזה לא שייך. אז אתה צריך לדעת, אם אתה יודע שהוא מוגבל, אז יחפור על גבוליו. כלומר, מהם התחומים שבהם הוא נכון, ומעבר לזה הוא כבר לא נכון. כאולם, כל עניין אמיתי ישוב כוזב, אם ייוחס לנושא בלתי הגון לו, או אם ילקח שלא בגבולו. כלומר, יש לך דבר שזה דבר שהוא נכון.
נכון במקום שלו. במקום אחר, אז הוא לא נכון. ואם אתה תשתמש בו במקום אחר, אז עם אלה הוא דבר יחזב, זה שקר. זה, ניתן למשל דוגמה, אני אומר דוגמה, לא, כל המרחם על אכזרים, אז אנחנו אומרים, כלומר, רחמים זה, רחמים זה דבר מאוד חיובי, לא ככה. אבל אם אדם מעביר אותו למה? למקום ששם לא צריכים לעשות את הרחמים, אז מה הפירוש? זה נפך להיות שקר, זה נפך להיות דבר שהוא חמור ביותר. כלומר, שאתה, אני אתן דוגמה שכל אחד מבין, כל אחד יודע, אז גם ככה, גם בלימודי העיון, שאתה לומד דבר, ואתה מעביר את היסוד שבו, אתה מעביר אותו למקום שהוא מעבר למקום שהוא צריך, שהוא נכון, אז מה פירוש? אז לא רק שזה לא נכון, זה יכול להיות בדיוק הפוך, לתת איזה תוצאה, ולכן אנחנו צריכים, כל דבר לא מספיק שאתה רק יודע, למשל אם אדם הולך והוא שומע לרחם, זה דבר טוב מאוד. זה מה שהוא שמע, זה מה שהוא יודע, בלי להבין יותר מדי, הוא הולך עכשיו משתמש במידה הזאת בכל דבר. ברור הדבר שזה דבר שלא נכון. אז זה, נתתי דוגמה מאוד, מאוד קיצונית, אבל הנקודה הזאת היא שייכת לכל ענייני החוכמה, לכן אדם צריך לדעת כל עניין מענייני החוכמה, את המכלול השלם שלו, ולדעת את ואז הוא יכול לדעת את המציאות האמיתית ואת המשמעות המדויקת של הדבר הזה, ואז באמת יש לו את הידיעה הנכונה, וגם השימוש בידיעה הזאת זה השימוש באופן ובצורה הנכונה. בעיה שקשה מאוד, בעצם הייתי צריך להפסיק עכשיו, לפני, אבל אין ברירה, אני רק צריך עוד, ואומנם צריך שתתבונן, שהנה מספר הפרטים עצום מאוד מאכיל אותם שכל האדם, ואי אפשר לא לדעת כולם. ואולם, מה שראוי לו שישתדל עליו הוא ידיעת כללים, כי כל כלל בטבעו כולל פרטים הרבה. וכשישיג כלל אחד, נמצא, משיג מאליו מספר רב מן הפרטים. ואף על פי שלא הבחין בם עדיין, ולא הכיר היותם פרטי הכלל ההוא, כי הנה, כשיבוא אחד מהם לידו, לא יניח מלהכיר אותו, כיוון שהוא ידוע אצלו העניין הכללי, אשר אי אפשר להם להיות בלתו. וכן אמרו זכרונם לברכה, לעולם יהיו דברי תורה בידך כללים ולא פרטים. אך מה שיצטרך בידיעת הכללים הוא הדעת אותם בכל גבוליהם ובחינותיהם. וכמו שכתבתי להן, ואפילו דברים שנראים בתחילה נעדרי התולדה, כלומר, אין להם משמעות מעבר לידיעה עצמה, צריך שתשמור אותם ותשית להם לבך, ולא תהיה בז להם, כי אין לך דבר קטון או גדול בכלל שאין לו מקום תולדה בפרטים. ומה שלא יוסיף ולא יגרע בקצת בפרטים, הנה יוליד תולדה רבה בזולתם. וביות הכלל, כלל לכולם, צריך שיהיה בו מה שיספיק לכולם, ועל כן צריך שתדקדק בזה מאוד ותתבונן על עניינם ועל יחסיהם וקשריהם בדקנו גדול, ותבחין יפה יפה המשכם והשתלשלותם, איך נמשכים עניין מעניין מן הראש ועד הסוף, ואז תצליח ואז תזכיר. עכשיו, את הקטע הזה, שני הקטעים האלו, כלומר, היחס בין הכללים לפרטים וההתעסקות בפרטים, בכללים, איך היחסים ביניהם, אז אולי בפעם הבאה, כיוון שאז הבאתי גם מאיגרות פתחי חוכמה ודעת, ואני חושב שיש שם, נקרא לזה, השלמה של מה שאנחנו עכשיו קראנו, את זה אולי בפעם הבאה, ולפי מה שמסרתי את רשימת הזמנים, שאם לא יהיה אונס, אז שיעורים יתקיימו, כבר נתנו בתחילת הזמן את השבועות, אז יהיה בעזרת השם בשבוע הבא.